אנחנו בשידור, צלם אותי. נראות וחברים, אנחנו פותחים את הזופש. אין תרצו, פלאם תרצו, מתקן השנאה, המגעיל, השפל, של האנרכיסטים, האנטי-ציונים, פה במרכז תל אביב, זו שרונה. ירד קצת גשם, אז נשארו כמה עלובים, פעילים מהם, זאת אומרת, הם אפילו משקרים למעט תומכים שלהם, הם אמרו שהם רוצים את ההפגנה גדולה בגשר השלום, מול ישראל ומשרד הביטחון, יש פה איזה כמה, מה שנקרא, עלובי נפש, ששונאים את המדינה, אנטי-ציונים, אנחנו נלך נראה עכשיו נראה את מפגן הטרלול והטירוף שלהם, בואו. וזה שאל במרכז תל אביב, פשוט פגישה וחרפה של הארגונים האלה שמנסים לי, איך הם קוראים לעצם, מסתכלים לכיבוש בעיניים, ארגון שאפילו לא קיים, לא רשום בראשי העמודות, מנסה לבנות פורטפוליו, קבל קצת כספים, איפה, מהאיחוד האירופי, מגרמניה, מהקרן החדשה לישראל, תראו אותם איזה עלובים, תסתכלו, יש להם פה ברוך השם כבר ציוד, כבר הנה זה הארכי אנרכיסט הירשפלד, איש שפל מאוד, כמו שאתם רואים, הוא מתעסק בלוגיסטיקה. בוא נראה את הפרצופים שלו, בוא נראה במה הם מתעסקים. גם אז, פשוט הציבורים, מותר לנו להיות פה, מותר לנו לצלם אותם. פשוט עלובים יותר. בוא נתמקד, אני מתקדם. כמו שאמרתי, תראו, אף אחד לא מתעניין בהם. אפילו בעיתונות שלהם, הם מתבחינים שאף אחד לא מתייחס אליהם פה במרכז תל אביב. תראו, בוא נראה את השלטים שלהם. תראו, אף אחד לא מתייחס אליהם ברחוב, תסתכלו, אף אחד לא שם עליהם. לעם ישראל יש שכל. לעם ישראל יש קצת היגיון, הם יודעים שה... תעמולה האנטי-ציונית הזאת, של המצאות שלהם, אלימות מתנחלים וכל מיני הדתה, איך אני לא משתמש לראות לכם את השלט, רק כמובן להראות את הספר שלנו, בואו נראה את השלטים שלהם. שימו לב, עושים יש משחית, הנה הפגע, שלום ויפה. שימו לב לטירוף, לטרלול. זה פשוט לא נורמלי. איזה טרור יהודי, איזה טרור יהודי, אנחנו מכירים טרור פלסטיני, אסלאמיסטי, אנטישמי. בבקשה, בואו נצלם אותם, בואו נצלם אותם, נראה את האנשים האלה. ירד קצת גשם, רצו לבוא, הרבה יותר. כנראה, גרמניה לא משלמת מספיק על העניינים האלה. אף אחד לא מתייחס אליהם כמו שאתם רואים, זה פשוט ביזיון. אתם לא בוגדים! אף אחד... אתם לא בוגדים! אתם טועים! בסדר, הנה, יש לנו פה גם... לא להגיד את זה! מה? בוגדים אתם עצמם! יש טעויות שמשרתות את אויבינו וגורמות לדם יהודי להישפט. בכל מקרה, חבר'ה, אנחנו... חשוב לנו לחשוף את הפרצופים שלהם, את האנשים. בואו נסתכל להם כבר. איך אנחנו אומרים, צלם את הצלמים, צלם את האוכלים. ארגון שבונה את עצמו, למעשה הוא גם חותר נגד ביטחון ישראל, עושה דברים שאנחנו לא נציין אותם פה, אבל אפילו לא קיים, זאת אומרת, הנה, יש לנו חיילי צה"ל, חברים שלנו, אוהבים שצלם את חיילי צה"ל, מותר לך? אסור לא לצלם, הכל בסדר. ראית, יש לו מודיעין פה? יפה. אותו דבר גם, יפה. זה לא את השלטים כמובן. הטירוף הזה. זה לא נתפס, באמת. מילא תשקרו, מילא תפיץ את העמולה האנטי-ציונית. אין להם אפילו את הכלים להגיד את האמת. עושים הפגנות, מכריזים על הפגנות מטורפות. זה תעמולה אנטישמית, עדיף לא לקחת, זה תעמולה אנטישמית. זה נגד היהדות, זה נגד מדינת ישראל. עדיף לא לקרוא את הדברים האלה. זה פשוט... תראו איך הם מסתכלים, תראו איך אף אחד באמת לא מתייחס אליהם. פשוט עולב. העולה הזה, ואנחנו נהיה שם, נחשוף אותם, נצלם אותם. הם לא, הנה, הם לא מעניינות אף אחד, הם פשוט לא מעניינים אף אחד. אם באמת היינו פוגעים בזכויות של עם אחר, אם באמת היינו פוגעים בזכויות של עם אחר, מבצעים משהו שהוא לא מורלי, לא מוסרי, עם ישראל היה זועק. אנחנו פה מדברים על ביטחון, ואנחנו מדברים פה על עולב בלתי נתפס שלנו. בואו נמשיך לראות אותך. אוקיי, ומה אנחנו עושים אותם? אין לכם בושה, באמת, אני פשוט לא מצליח להבין את הטירוף, לא מצליח להבין את זה. בוא נראה את זה פה, עובדי הקורה, הנה יש להם גם, מסתבר שיש להם גם כאלה משאבים, כנראה יש לדעתי קצת יותר גדולים, אבל אמרתי גם, בשבילם זה השקעה לטווח ארוך, הם רוצים להראות עבודה בשטח, להיכנס לאיזה נישה, הם כנראה רוצים להיות מה שנקרא, אם תרצו, של הטרלול האנרכיסטי, הקיצוני, האנטי-ציוני, פוסט-ציוני, ולהראות עבודת שטח לפני שהם מתארגנים להפוך להיות מה שקרה גיבורים שלהם, שוברים שתיקה, בצלם, שלום עכשיו. הם גם היו כמובן הארגון העלוב הזה. הארגון העלוב הזה גם כמובן היה בין חלק הארגונים שהביאו מאות פרובוקטורים מהשמאל הקיצוני לפורים, ומתגרים שם במתיישבים ובחיילים. בוא נראה שם את הארכי-אנרכיסט הגדול מכולם, גיא אישפלד.
שלי. אנחנו גם נתקדם, שימו לב מה אנחנו רואים פה. שימו פה, האיש הזה שאתם רואים פה, הירשפלד, מציק לחיילים, מסתם שהוא גם גזען. הירשפלד, אתה בטח מודע לזה שאתה כללת חייל ממוצא אתיופי, שלחת אותו למכלאה, גם הגישו לך כתב אישום על זה. גם טבעת את אם תרצו וגם זרקו אותך מכל המדרגות. אתה כישלון חרוץ, אתה אנרכיסט. ובואו אני אספר עוד משהו לעוקבים שלנו, אתה גם מנסה כרגע לקנות רכב על חשבון אנטישמים, אתה עוסק בגיוס המונים, לקנות רכב חשב ג'יפ, 70 אלף דולר אתה דורש על זה. כמה כבר קיבלת הירשפלד? כמה שלשלת לכיס? תגיד לנו. אין תגובה, אני מבין. אני מבין שכבר בתי משפט הוצאת הרבה כסף על להגן על עצמך, על השטויות שלך ועל הפעילות האנרכיסטית, האנטי-ציונית שלך, אז אתה שומר על זכות השתיקה. זה בסדר, אנחנו מעדיפים אנחנו לדבר ולא לשמוע אותך, כי פעם שבוע שהיינו פה, אחרי פה דיברו על תואר הגזע והשימו אותנו בפשעים של הרייך השלישי. תראו, תראו איזה בושה וחרפה. תראו איזה בושה וחרפה. ככה נראים האנרכיסטים. הוא רוצה קפה, מסתבר ששמאל קיצוני אנרכיסטים גם שותים, מבסוטים. לשמחתנו יכולים להגיד שאף אחד לא מתייחס אליהם, מתחננים לאנשים ברחוב שידברו איתם, מספרים להם כמובן מעשיות, דברים שלא קיימים, דברים כמו, איך אתם קוראים לזה?